רק. שלום, סגן אלוף בדימוס אלי דקל. שלום לדוקטור אורי מילשטיין. אנחנו מדברים על המצב הצבאי והאסטרטגי של מצרים היום. ממשיכים, פרק ג', בבקשה. טוב, בשיחה הזאת אני רוצה להתמקד בנושא השפעה של הקמת סכר התחייה, הרנסנס, באתיופיה על מצרים, משום שנראה לי שדעת הציבור, דעת הקהל בישראל, בוא נגיד ככה, בעדינות, לא כל כך בקיאה בנתונים, ונוטה לייחס חשיבות רבה יותר, חשיבות מוגזמת לפרסומי התעמולה השקריים של המצרים. אז ככה, השיחה הזאת היא כמובן החלק השלישי מסדרת השיחות על המתרחש במצרים כיום. אז קצת כמה מילים רקע. הנילוס הוא מקור המים היחידי של מצרים, במצרים אין כמעט גשמים, הנילוס זה מקור חייה, וסכר התחייה, הרנסנס, שנבנה מאז 2011, לכאורה, על פי הפרסומים, בעיקר המצרים, מסכן את עצם קיומה של מצרים, לאמור, הסכר יגזול את מימי הנילוס ו... מצרים תהיה צמאה וכיוצא בהללו, על כל המשתמע בכך. התמונה שבצד שמאל היא מבליטה היטב את קו התעמולה המצרית, את זעקת השבר המצרית, שהאתיופים שיושבים על הברז, לאמור, יושבים על, על הנילוס, סוגרים את הברז ומצרים האומללה, משוועת לטיפת מים. ומצרים מפרסמת כל הזמן שהיא לא תשלים עם בניית הסכר, ועל פי פרסומים שונים בתקשורת, היא אף נערכת צבאית למלחמה באתיופיה. העניין הזה של הסכר לכאורה נותן תירוץ לכל צבא הפרשנים שרואים לנגד עיניהם את העצמות המצרית, הם אומרים ודאי, למצרים יש סכנה קיומית בעצם הסכר, וכל הרכש היא קונה ובונה, שכולם מסכימים על כך, שהוא יוצא דופן בהיקפו, זה נועד לסכן את האיום הזה של מצרים. כמובן, הפרשנים האלה גם ממציאים עוד איומים מכיוון לוב וטורקיה, אבל זו דרכה של פרשנים שהם רואים עובדה והם אמורים לפרש אותה, וזה הפירוש שלהם. יש בציבור כמה חוקרים בולטים במיוחד שטוענים שהיא לא רק, הסכר לא רק בעתיד ייבש את מצרים, אלא אותו חוקר שמופיע בכל מיני במות וביוטיוב וכן הלאה, טוען שכבר... מה שמו? מה שמו שלו? אני רוצה למנוע סכסוכים, בגיל שלי אני מספיק מסתכסך, אין לי כוח לו. מי שרוצה ימצא את זה ביוטיוב. הוא טוען שכבר היום, ב-22 כבר, מצרים החלה לנטוש אדמות מעובדות, והחלה נהירה של מיליוני חקלאים מהכפר אל העיר עקב ייבוש אדמות מעובדות. כלומר, הסכר לא רק בעתיד הרחוק ישפיע, כבר היום הוא גורם סכנה קיומית למצרים, וברור שמצרים לא תשלים וכן הלאה וכן הלאה. מה שתשמעו ממני זה, זה נתונים שחולקים על דעת המומחים והפרשנים למיניהם, וזה תשמעו בהמשך. אבל כאן יש, זה לא רק פרשנים, אנשים שמנותקים מאינפורמציה.
יש עיתונאי מכובד, ואני אומר את זה לא ב... אני אומר באמת שאני מכבד אותו, בשם אמנון לורד, הוא כותב בישראל היום, ואני התראיינתי אצלו בנושא ההתעצמות המצרית. הרעיון היה ב-2017. והצגתי לו את כל מה שמצרים מתעצמת ומתחמשת, וכל הדברים שדיברנו להם רבות בשיחות שבינינו, ואז הוא מפרסם את הכתבה הבאה בישראל היום. הוא כותב ככה, אני מצטט, דקל דופק על כל דלת. העובדות שהוא מציג יכולות להתפרש בכמה צורות, אך יוצרות רושם ברור של איום לעתיד. התקשיתי לקבל חלק מהעובדות מהתמונה שהוא מציג, ובדקתי אותם מול גורמים מוסמכים במשרדי הממשלה. ואז הוא ממשיך במאמר שלו ואומר, הגורמים מאשרים את העובדות, של הכוונה שלי, של דקל, אך אינם מוכנים להתייחס מפאת הרגישות. ואז באה מילת המפתח, מקורב לראש הממשלה, אמר לי שיש למצרים דאגות אסטרטגיות חמורות בגבול סודן, בגבול עם לוב, וכמובן המערכה הבלתי נגמרת מול דאש בסיני. כך שישראל מבחינתם, זה המקורב לראש הממשלה, הוא הגבול היחיד היציב שיש להם, ואין להם אינטרס לשנות את המצב. עכשיו, אחרי שהוא פרסם את המאמר, אני שוחחתי עמו בטלפון עם מר לורד, ומדבריו הבנתי שזה לא סתם איזשהו מקורב, איזה פקיד בדרגה י"ח, אלא ממש אחד שהוא, לפחות אמנון לורד, מייחס לדבריו חשיבות גדולה, והוא כמובן לא יכול להגיד לי את שמו, כמובן שמירת המקורות וכן הלאה. כלומר, הקו שמשרד ראש ממשלת ישראל מנסה להפיץ, זה גם כן, נכון, מצרים מתעצמת, זה נכון, אבל מה, יש לה סכנות קיומיות באתיופיה ובלוב וכן הלאה, וכמובן דאש, אז ודאי שתתחמש. אני חושב שכל אלה הם האזנה לתעמולה מצרית מבלי לבדוק אותה לעומק. וזה מה שאני מנסה לעשות עכשיו. אז כמה מילים, כמה נתונים שהם אולי קצת יבשים, אבל בלי זה אי אפשר להבין את התזה שלי. אז אני מבקש קצת קשב לנתונים. הנילוס, לנילוס יש שני מקורות, האחד נקרא הנילוס הלבן, והשני הוא הנילוס הכחול, ושני המקורות האלה נפגשים מחוץ לאתיופיה, בחרטום שהיא עיר הבירה של סודן. על פי נתונים של מדידות עולמיות, הרי במקום המפגש בין שני הנערות, במקום המפגש בין שני הנערות, אז מה שנקרא הנילוס הכחול, שמקורו באתיופיה, הוא מהווה 85% ממימי הנער. לעומת זאת, הנילוס הלבן, שמקורו בקונגו, בקונגו, הוא רק 15%. אבל אותם מקורות שוכחים לציין שמשם, כשהנער זורם הלאה, עד שהוא מגיע למצרים, מהלך של עוד 1,000 קילומטר, מגיעים אליו עוד מים. זה נכון שממקום המפגש זה 85-15, אבל מגיעים עוד מים, וגם יש גשמים פה ושם. כך שמה שמגיע לאסואן, זה לא 85% ממה שמגיע למצרים, מקורו באתיופיה. זה פחות מזה. בגלל שבדרך יש עוד נערות שנשפחים אל הנילוס שהם קטנים יותר. אז זאת נקודה אחת. עכשיו, על פי נתונים עולמיים ומעקבים של, אני חושב, למעלה מ-100 שנה, הספיקה השנתית של הנהר היא 85 מיליארד מטר קוב מים.
לא הבנתי, 85 מיליארד לכמה זמן? לשנה? לחודש? לשנה, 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 ודאי. 85 מיליארד מטר מעוקב מים, זה ספיקה ממוצעת של סך הכל מה שמגיע למצרים. אחרי הנילוס הכחול, הנילוס הלבן ועוד הנערות שנשפחים. עכשיו, הבריטים ששלטו בחלק מהאזור הזה, בשנת 1929, חילקו את המים בצורה, אפשר לומר, די שרירותית, ופינקו בעיקר את בעלי בריתם. ונתנו ככה 48 מיליארד מטר קוב, שזה 56% מים למצרים. סודן, שיש לה כמות נפשות בערך כמו מצרים, קיבלה רק 5%, זה 5 מיליארד. ומה שקבעה בריטניה, וזה נקודת מפתח בכל העניין הזה, שלמצרים יש שליטה מלאה על הנהר, לכל אורכו, לאמור, אף מדינה, יש כאן איזה, הרבה מדינות ששוכנות לחופו, לאורך הנהר, אסור לה לעשות איזה שהם שינויים בנהר שיכולים להשפיע על, על המים, בלי לשתף את מצרים בעניין. כלומר, מצרים, אליבא הבריטים, היא אדונית הנער. אבל אני מסתכל פה על המפה שאתה נותן, כן. ואני רואה שמה שיש, זה לא הרבה מדינות. מה שכתוב יש, פה, יש. זה סודן ואתיופיה. לא, לא, יש את קונגו ויש את זה, ויש את צ'אד, ולא יודע מה, אני לא רוצה לפרט את כל... זה אולי, ש... מה, אולי מהנילוס הלבן. כן, כן, הנילוס הלבן, ודאי. הנילוס הלבן הוא מגיע עד... שם עד... באמת הוא יש מדינות, אבל רוב המים זה מאתיופיה, וזה כן, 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 לגבול את... שבין אבל... אתיופיה כן, למצרים. כן, אבל אתיופיה מבחינת כמות התושבים, הוא די דומה למצרים. אם אני מדבר היום, מנתונים של היום, למצרים יש 105 מיליון, ואתיופיה יש משהו בסביבות ה-95 מיליון, משהו כזה, די קרוב, וגם סודן יש לה קרוב לאיזה 100 מיליון. אבל החלוקה של הבריטים ב-29 נותנת למצרים 50% מכל העשב, וכל האחרים מקבלים פירורים. אבל זה לא הסיפור, וזה לא נגמר הסיפור. ב-1959, אחרי שהבריטים איבדו את השליטה על מצרים וגורשו מתעלת סואץ וכן הלאה, נעשתה חלוקת שלל, הפעם לא בין בריטניה וזה, אלא בין שני מדינות שאז היו ביחסי ידידות, זה אחר כך הפך שנים של ידידות, לא ידידות, וחוזר חלילה. יש חלוקת שלל חדשה בין מצרים לסודן. ומה עושה מצרים בחלוקת שלל מ-59? היא מגדילה מ-48 מיליארד, שגם זה זועק בחוסר ה... היא מקבלת 65% מהמים, היא נדיבת לב, והיא נותנת, שזה... והיא נותנת, אבל גם סודן הרי היא חברה בשירקה הזאת, אז גם סודן מגדילים מאוד את המים שלה מ-4 מיליארד ל-18 מיליארד, וכל מה שנותר, ה-11 מיליארד מטר קוב, זה לכל יתר המדינות השוכנות לאורך הנהר, וביניהם אתיופיה, שהיא מקור המים הראשי של הנילוס לפני החיבור. כלומר, הם מקבלים פירורים, וזה חלוקת שלל של מצרים וסודן. עכשיו, בפועל, על פי נתונים, עד כמה שאני יודע, גם מצרים, אבל אני לא בטוח, אבל ועדיין נתונים עולמיים, מצרים היום צורכת כבר היום 60 מיליארד מטר קוב מים בשנה. כלומר, היא צורכת מעבר למה שהיא חילקה לעצמה, ב-59, 59 מגיע לה רק 55 מיליארד, והיא כבר היום צורכת 60 מיליארד מטר קוב. אז מאיפה היא לוקחת את המים האחרים? או, היא כאן מסתמכת על משהו שהוא נקודת המפתח בהבנה, אתה שואש את השאלה. כל יתר המדינות ששוכנות לנהר הן מפגרות, אפשר להגיד, שנות דור,
אחרי מצרים מבחינת פיתוח. מצרים היא מדינה מודרנית, מתועסת, חשמל יש לכל אזרח, כולל לכל בדואי וכן הלאה. כל היתר האחרות נמצאות אי שם בין תקופת האבן לתקופת העץ, משהו כזה הרחק, הרחק, הרחק מאחור, והן לא משתמשות במים. ומצרים לכאורה אומרת, חבר'ה, במקום שסתם מים יישפכו לים התיכון, אני משתמשת. אבל אז נוצר לה, וזה המפתח של כל העניין, שמצרים אסור לה מבחינתה שהמדינות השוכנות על אפיקי נהר הנילוס יתפתחו ויהפכו למודרניות. אז הם יתחילו לצרוך מים, יתחילו לצרוך, ואז יתחילו להקים כל זעקה ושבר, מה קורה? אתיופיה, מדינה בת 100 מיליון, מקבלת 4% או 10%, מה קורה? ולכן יש להם עניין מהותי בכך, שכל מי ששוכן לאורך הנהר, יישאר ברמת חוסר הפיתוח שהוא נמצא בה כיום. ולכן היא מאוד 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 לא אוהבת, שיש מישהו שפתאום קם ומקים לו סכר, וזה מה שעושה אתיופיה, והיא מקימה סכר כרגע לא בגלל שהיא רוצה את המים, הסכר באתיופיה לא גוזל אף טיפת מים מהנילוס. למה? זה סכר שמיועד לייצר חשמל. אז מה עושים? מה עושה הסכר? הסכר מגביה את רום המים בנהר, נוצר מפל של מים בסכר, באמצעות המפל הזה אתיופיה מקווה לייצר הרבה חשמל, כל כך הרבה חשמל, שלא רק שזה יעזור לה לפתח את עצמה, אלא היא גם תוכל לייצא אותו לסודן, וזה ההסכם ביניהם, כך ששני המדינות ייהנו מחשמל זול. כלומר, הסכר הוא מפתח לפיתוח עתידי של אתיופיה ואחר כך סודן, ויכול להיות שבאיזשהו שלב הרבה יותר מאוחר, אתיופיה גם תנצל ותתחיל לקחת איזושהי טיפת מים. כרגע אף אחד לא מתכנן ולא מבצע ולא עושה כלום בכדי לקחת טיפה ממימי הנער. סך הכל בונים סכר, והסכר הזה יאגור מים ומעלה את מפלס הנער, באמצעות זה אפשר לייצר חשמל. מצרים עשתה אותו דבר כבר בימיו של נאסר, עוד לפני זה. מצרים יש לה באסואן שני סכרים, אבל הסכר הגבוה באסואן שהוקם בשנים 62-64 במצרים, הוא נועד למנוע את החלומות הרעים של פרעה שיש לנו במקרא. כלומר, הם יוצרים מאגר אדיר של מים באסואן, אגם נאסר, שבאמצעותו גם בשנים שכונות המאגר הזה הוא רב שנתי ומאפשר למצרים לשרוד בשנים שהספיקה בנהר היא לא, היא מתחת לממוצע ולמעשה חסר מים. עכשיו, וזה למעשה, מי שמבין את זה, מבין למעשה את מה אני מקווה שיבין, את מה שאני אומר בהמשך. אגם נאסר שנוצר בסכר אסואן במצרים מאפשר אגירה של מים של 168 מיליארד מטר קוב. מכיוון שהיום מצרים משתמשת ב-60 מיליארד, אז גם אם לא תהיה גם 3 שנים לא יבוא טיפת גשם בכל הנהר הזה, אז יש לה מאגר מים שמספיק ל3 שנים. כמובן שאין דבר כזה, גם בשנים שכונות יורד גשם, רק פחות. עכשיו, האגם שנוצר באתיופיה, בסכר, גם אם הוא יתמלא עד תום, הוא אגירה של 74 מיליארד מטר קוב. מה המשמעות מכל המספרים המשעממים האלה? שגם אם אתיופיה תמלא את הסכר עד תום, למצרים יש כמות מים פי 2 ממה שהיא צריכה.
ואז שהיא תמלא עד הסוף, מצרים תשתמש במים של הסכר הגבוה באסואן, ואז כשהסכר באתיופיה מתמלא אטום, המים חוזרים לאפיק הנהר, כמו שהיו מימים ימימה, כמו שהיו עוד מימי משה, ואף טיפה לא חסרה לעומת, למיעוט קצת עידוי שהאגם הזה יוצר. ויפה מאוד, ומצרים לא יחסר מים, אלא מה? היא תצטרך, במשך שנתיים, שלוש, להשתמש במאגר של אסואן. עכשיו, כיוון, וכאן באה הנקודה שאני עכשיו אפרט אותה. תגיד לי, דרך אגב, לפני שאתה מפרט, כן. הרי היום יש טכנולוגיה של התפלת מי ים, ואני מניח שיש מדינות, נגיד סעודיה בטח, חלק מהמים שלהם מים מותפלים, וגם מדינות המפרץ. אז מצרים יכולה תמיד, בתור מדינה כמו שאתה מציג תעשייתית, יכולה גם להתפיל מים. היא יכולה להתפיל מים, אבל מקובל ברוב מדינות בעולם, שהתפלת מים זה סיפור יקר, כלומר, אם זה מיועד לשתייה של התושבים, בוודאי ובוודאי, כולם מתפילים מים לשתייה, אבל חקלאות, שתיית תושבים זה אחוז קטן, זעיר, מספקת מים. מי שרוצה לגדל גידולים חקלאיים על מים מותפלים, העלות של הגידולים האלה, בגלל שחשמל עולה כסף, גם חשמל שמגיע מאטום או חשמל שמגיע מגז או לא משנה מה, זה עולה כסף, זה מייקר מאוד את החקלאות והופך אותה לבלתי רנטבילית. תגיד לי, ואצלנו למשל, איך משקיעים? אלה גדול בטח משקיעים גם ב... לא, אצלנו יש פטנט אדיר, אדיר שיש לנו, אנחנו ממחזרים את המים בלי סוף. כלומר, תושבים שותים, זה הולך לביוב, ומגיע לביוב הגנה החמצון בראשון, בראשון ממחזרים את זה, לא לרמה של מי שתייה, אי אפשר לשתות מים שמגיעים השירותים, אבל ממחזרים אותם כך בצורה טובה, שכל מה שהולך בחדרי השירותים בכל גוש דן, משמש להשקעת שדות, בהשקעת שדות לא צריכים מים מותפלים ברמות... זה גם, זה גם... זה גם המצרים יכולים לעשות, לא? יכולים, אבל זה צריך להשקיע כסף הרבה ולעשות, בבקשה שיעשו. אבל את אתה, מה שמדובר, שהסכר שנבנה באתיופיה, לא יגרום למחסור בליטר אחד של מים למצרים, פשוט בגלל שהוא נועד לייצר חשמל, לא לייצר שטחים חקלאים בשלב זה. מה שיהיה בעתיד, יכול להיות שיש סכנה לעתיד. עכשיו כאן אני רוצה להגיע לעוד נקודה. אם אמרתי בהתחלה שבחרטום איפה שמתמזגים שני הנערות, אז החלוקה היא 15% לנילוס הלבן ו-85% לסכר. אבל הסכר לא נמצא כאן בנקודת ה-85. הסכר נמצא במעלה העליון של הנהר שנקרא נילוס כחול, ועוד נשפחים אליו עוד המון מים, עוד המון מים מאתיופיה. ומה שאתיופיה זה השטח הירוק שיורדים בו הרבה מים, יש עוד מה שנקרא נילוס שחור שמזין את נהר הנילוס אחרי שהוא מתאחד הכחול והלבן, הוא גם הוא נותן כמויות אדירות של מים. המשמעות מכל זה, שגם אם סוגרים את הסכר האטום, ואין סכר גבוה באסואן, אין, נגיד שאין מאגר רב שנתי, אז כל הסכר הזה בתחייה, זה לא סגירה של 85% מהמים של מצרים, זה משהו בין 20-30%, בגלל שהסכר נמצא במעלה הנהר, והנילוס הכחול ממשיך לקבל כמויות מים ניכרות מאתיופיה, שמזינות אותו עד חרטום, ועוד יש הנילוס השחור שגם הוא מגיע מאותו מדינה, רק מהכיוון השני, וזה נתון שמשום מה שלל החוקרים לא מדברים, מדברים על 85% מים שנמצאים בנילוס הכחול. זה נכון, הנילוס הכחול ליד חרטום זה 85%, אבל הסכר באתיופיה הוא רק 20%
מהנילוס הכחול. או 30%, תלוי איך מחשבים. אז זה עוד איזשהו נתון שמרבים שלא מדברים עליו. אז עכשיו יש עוד נתון, הוא לא כל כך משנה לוויכוח, אבל כולם מדברים על הסכר התחייה. מי שמסתכל כמוני בצילומי לוויין רואה שסכר התחייה הוא סכר קטנטן, הוא נמצא כאן. הסכר הגדול באתיופיה נמצא כאן, תראו את הגודל שלו, לעומת הסכר שמיועד לייצר חשמל. הסכר הזה נועד, כשהאגם מתמלא, למנוע בריחת מים ולהגדיל את השטח, את אגם העיקבות שבסכר התחייה. זה לא כל כך משנה לוויכוח, אבל זה חשוב לדעת את זה מבחינת נתון. ויש עוד נתון מאוד חשוב. כל העסק הזה של שני הסכרים, אם הסכר הזה לא יהיה קיים, אז הסכר באתיופיה לא יוכל לייצר את כמויות החשמל הפנטסטיות. מדובר ב-6,400 מגוואט חשמל, שזה נדמה לי בערך, אני יודע, 40% מהחשמל של כל מדינת ישראל. אבל אולי אני טועה בזה, זה לא, שלא יתפסו אותי במילה. הסכר הזה נמצא במרחק 15 קילומטר מהגבול עם סודן. מה המשמעות? המשמעות שאם מצרים רוצה לעשות משהו רע לסכר, היא לא צריכה לקנות 24 מטוסי רפאל מצרפת ונוסעות מטוסים ונוסעות כאלה וים של רכש ו700 טנקים. היא פשוט עומדת כאן בסודן ועם מרגמה רגילה היא פוגעת בסכר. כלומר, גם אם מצרים תרצה לפגוע בנהר, זה לא מסביר את ההתעצמות המצרית, בגלל שהסכר קרוב מאוד לגבול, ויש המון כלי נשק שיכולים לפגע בסכר, מבלי לכל הרכש המסיבי שמגיע לפי החשבון שלי ל-120 מיליארד דולר. לא צריך. מצרים עם הנשק שנשאר לה, עוד מימי מלחמת יום כיפור, יכולה להכריע בקלילות את אתיופיה שיש בה צבא קטן, אני תכף אדבר על זה. אבל זה כמובן תלוי במדיניות של סודן. לכאורה, לסודן יש עניין רב בסכר, וזה ההסכם בין המדינות שיתקבל חשמל זול, ולכן אולי היא לא תאפשר למצרים להציב את כוחות, תלוי בשליט בסודן, הם מתחלפים כל הזמן, גם עכשיו הייתה איזה חילוף, אבל היו שנים ששליט סודן היה בן ברית הדוק של מצרים, ויכול להיות שמצרים הייתה מפצה אותו על החשמל הזול, הייתה נותנת לו חשמל זול מאסואן, גם באסואן יש תחנת כוח הידרואלקטרית 2000 מגוואט, ואפשר להסתדר בין מדינות, אבל זה צריך לקחת בחשבון שהסכר, או הסכרים יותר נכון, שקל מאוד לפגוע בהם, הסכר השני הוא פחות מ-10 קילומטר, זה הגבול, והוא מאוד חשוב, בלעדיו אין ייצור חשמל המוני כזה גדול באתיופיה. טוב, אלה קצת תמונות שמבהירות מה קורה בסכר, האגם מתמלא דרך אגב בקצב, אתיופיה לא שואה לאיומים המצריים, אבל כמובן אנחנו רואים כאן שזה האגם וזה הסכר, והיא משחררת מים, היא לא לוקחת את הנהר וסוגרת את השערים לחלוטין, אלא יש תהליך של מילוי, קצב המילוי לא נראה למצרים, וזה חלק מהסכסוך ביניהם. אוקיי. אז אם ככה, אם אני מסכם את השיחה הזאת, למצרים, גם אם הסכר, כפי שאמרתי, היא מלא אטום וכן הלאה, לא תחסר אף טיפת מים, וכל הדיבורים על ייבוש אדמות בדלטה ונעירה של מיליונים של חקלאים מהכפר אל העיר, אין בה שום ממש. מה שכן ייפגע, אם
מצרים תיאלץ להשתמש במאגר המים שבסכר אסואן, זה יפגע ויצמצם את החשמל המופק בסכר אסואן. זה נזק כלכלי שבהחלט ייגרם למצרים. זה לא צמאון וזה לא ייבוש כללי של החשמל, אבל אם הסכר בסי יכול לייצר, מייצר 2,000 מגוואט, אני לא יודע להגיד, אז נניח 1,000 מגוואט ילכו. זה לא נורא, זה תחנת הכוח בחדרה או משהו. זה דבר שאפשר לפתור אותו באמצעות כסף. יש כמובן סכנה שבעתיד, כמובן אתיופיה גם תשתמש במים שבאגם לצורכי פיתוח הקלעי, ואז באמת תפחת כמות הזרימה בנהר. אם ככה, איפה הסכנה העיקרית למצרים? הסכנה היא שעוד מדינות באפריקה, אחרי שהם יראו את ההצלחה האתיופית ואת הזינוק בהתפתחות האתיופית בעקבות החשמל שמאפשר כל מיני תעשיות וכן הלאה, גם הם יעשו להם כל מיני סחרים, ואז עד אנה תבוא מצרים, וזה פוגע באדנות של מצרים על הנהר, והקריקטורה הזאת היא ממחישה את זה. מצרים נעלבת מככה שהאתיופים שותים את מי הנילוס ומטילים את מימיהם על מצרים ממרומי סכר הרנסנס. עכשיו, מבחינה צבאית, אז בוא נגיד שמצרים ניזוקה כך או אחרת, לא במידה קריטית של ייבוש וכל מיני אגדות עם, אבל והיא רוצה משהו לעשות, אז כפי שאמרתי, קל מאוד לעשות משהו רע לסכר עם כלי נשק קטנים ולא רבים. בכל מקרה, המצרים, העוצמה של צבא מצרים מחושבת שהיא במקום ה-13 בעוצמתו בעולם. אתיופיה, הצבא האתיופי, נמצא במקום ה-66, כלומר, אי שם מסתרך במרחק שנות אור ממצרים, ובכל מקרה, באתיופיה אין ים. ואם אין ים, אז כל אוהבי התזה של ההתחמשות המצרית, שזה נגד אתיופיה, אז מה אפשר לעשות? באתיופיה אין ים, ואין חיל ים, ואין נגד מי להתחמש, ולמה היא קונה את כל הצוללות, ונסות המסוקים, והפריגטות, וספינות הטילים, וכן הלאה וכן הלאה. זה עוד אגדה מבית פורסייט. זאת אומרת, מה שאתה טוען בעצם, הטענה הבסיסית שההתחמשות היא נגד ישראל, אבל כדי ככה להתחמק מהטענה הזאת בינתיים, עד שהם לא מחליטים לקלקל את היחסים שכאילו ישנה טובים שכאילו קיימים או קיימים היום באופן זמני, אז הם מפיצים שמועה שהבעיה שלהם היא המים ואתיופיה. ולצורך השמירה על המים הם בעצם מתחמשים, ואתה טוען שזה לא נכון, ואז מה נשאר? נגד ישראל. לא רק שאני טוען את זה בטענה לוגית, אני גם בודק את זה בצילומי אוויר ולוויין, שמזה מקור חיותי. אני בודק את כל דרום מצרים, שאם רוצים לעשות משהו, איזושהי פעולה נגד הסכר, היא הרי תבוא מהדרום, או באמצעות מטוסים, או אולי כוח שריון שצריך לנוע 1,500 קילומטר, אבל לא משנה, זה מהדרום. ואני בודק מה קרה בדרום מצרים מבחינת תשתיות צבאיות. אני בכל הרצאות מספר על מיליוני ליטרים דלק שנוספים בסיני כהכנה למלחמה בישראל. ובכן, בדרום מצרים לא נוסף אפילו ליטר דלק אחד בכל דרום מצרים. אם מישהו רוצה להפציץ את הסכר נגיד, אז המטוסים צריכים לעשות הלוך ושוב, זה רק הטיסה זה 2,000 קילומטר. אז מן הראוי קצת לבנות מאגרי דלק באסואן או באבו סימבל, שדות תעופה, שמהם ימריאו המטוסים. מה שאני טוען, שבדרום מצרים אין שום הכנות של תשתיות צבאיות למלחמה אפשרית עם אתיופיה. אין, פשוט אין, וכל מי שטוען אחרת, אז בבקשה, שיפתח גם הוא את גוגל ארס ויצביע
שבמקום פלוני, ממקום שני מחסני תחמושת, יש היום שלושה. אין. ולא רק זה שאין הכנות להתקפה, אין גם הכנות להגנה. הרי אם מצרים תתקיף את, את, את הסכר באתיופיה, בכל זאת אתיופיה יכולה לעשות משהו רע למצרים. מן הראוי שלפחות בדרום מצרים יקימו עוד איזה מוצבי מקם, לגלות את האתיופים הנזעמים, או איזה סוללות טילים, משהו הגנתי, כלום, גורניש, נדה. הדבר היחידי שיש, זה שברס בנס נבנה נמל. אבל כבר אמרנו שאתיופיה אין צי ואין נמל, אז הנמל שנבנה ברס בנס, נמל צבאי, גדול, יפה, הוא לא שייך לאתיופיה. אלה דברי הוואי. ועכשיו אני מגיע לנקודה העיקרית. עד עכשיו זה היה הקדמה של ההקדמה של ההקדמה. מצרים בימים אלה, בשנים האחרונות, עובדת בצורה נמרצת, כמעט להכפיל את השטחים המעובדים שלה, להכפיל את השטחים המעובדים שלה בשלושה מיזמי חקלאות ענקיים. יש מיזם שהיא קוראת לו הדלתא החדשה של מצרים, זה המיזם הזה, שבו הכוונה להפריח את שיממות אדמות המדבר המערבי בשטח גדול מאוד של 20 מיליון דונם. זאת התוכנית המצרית, לא שלי. כלומר, לא רק שחסר להם מים, הם הולכים עכשיו מהנילוס למשוך מים על מנת לגרום לתהליך הזה. רק להזכיר, כל השטחים המעובדים בישראל זה 3.4 מיליון דונם. אבל זה לא רק הפרויקט הזה שנקרא דלתא חדשה. יש להם עוד פרויקט נפלא. מדרום לאסואן יש נקרא מה שנקרא פרויקט תושקה. הרעיון הכללי זה להפריח את כל האדמות כאן, והם פועלים, זה לא איזה שהם דיבורים של אחרית הימים. הנה תחנת שאיבה גדולה שמוקמת כאן באזור תושקה, שואבת מים, וכבר היום יש כאן שטחים מעובדים חדשים לרוב. אני לא יודע כרגע להגיד מה ההיקף. סליחה, יש כאן. פרויקט תושקה זה עוד 10 מיליון דונם. דונם. אבל בזה לא נגמר הסיפור. הם עכשיו פרסמו שהם עובדים, וזה נכון, אני בודק את זה בצילומים, וזה נכון, לפתח את מערב סיני בצורה משמעותית. אז כולם מכירים את החווה הסינית, ויש שם קצת תעלות, וזה תחנת שאיבה, וכמה קידולים, וכמה פרדסים. מבחינה עולמית כללית, זה פרויקט קטן. רואים כאן את החווה הסינית, השטחים הירוקים. זה זער פה וזער שם. אבל כאן הם הולכים על משהו ענק במערב סיני, ולא רק הולכים בדיבורים, הם פועלים היום להפריח את האדמות האלה. התוכנית שלהם הכללית היא שמצרים, שמשום מה היא ארץ חקלאית, היא לא מספקת את הצרכים החקלאים של התושבים. כלומר, היא חייבת היום, לא רק היום, משך כל השנים, לקנות חיטה. כרגע הספק שלה זה ארצות, רוסיה, אבל לא משנה, היא חייבת לקנות חיטה. והמצרים מתכננת באמצעות הנשיא הנמרץ שלה, עבד אל פתח אל סיסי, פיתוח ענק של שטחים חקלאיים, שהפיתוח הזה יסתיים, מצרים היא תהפוך לאסם התבועה שלפחות האזור, ולא תזדקק לרדת על הברכיים כל פעם לכל מדינה שימחרו לה חיטה או דגנים אחרים. עכשיו, היא עושה את זה כבר הרבה שנים. אם אתם רואים כאן בסרטוט, זה צילום אוויר של הדלתא הוותיקה. כשאני אומר הדלתא הוותיקה, אני מכוון עד 1973. זה הדלתא. כל הירוק שאתם רואים כאן וכאן וכאן, זה הפיתוחים החדשים של הדלתא החדשה ושל עוד כאן מיזם ועוד כאן מיזם, ומה שהם הולכים בסיני, משהו ענק. כלומר, מצרים לא רק
שמתחילה לכווץ את עצמה ואומרת, אוקיי, אני כבר ממילא צורחת 60 מיליארד מטר קום מהנהר מספיק, עכשיו אני אחפש לי אפיקים אחרים. לא, היא הולכת ועושה מיזמים חקלאיים שמבוססים על שאיבת מים מהנילוס, לא כמו שאתה הצעת, התפלה. המיזם הזה של מערב סיני, מקורו בנילוס מדרום לדמיית. אני רואה את התעלה שהם בנו. יש כאן תעלה שמושכת מים מהנילוס, היא חוצה את תעלת סואץ באזור הזה, נקראת תעלת השלום. הפרויקט בראשיתו החל בימי הנשיא מובארק, אבל עכשיו הם מדברים על משהו, להגדיל את זה פי כמה וכמה וכמה. מי שרוצה להתרשם מהיקף העבודות הפיתוח הענקיות שהם עושים להפריח אדמות מדבר, אז זה הפרויקט של הדלתא החדשה, צינרות בקוטר 2.5 מטר, שמושכים מים מזרוע הרוזטה של הנילוס, ואמורים לעשות תחנות שאיבת ענקיות. כמובן הכל הם עובדים, כרגע הפרויקט בראשיתו, אבל מי שמתכנן דבר כזה, לא רואה לנגד עיניו מצב שפתאום אין מים במצרים. להפך, הוא חולם שהמצב העתיק שלפיו כל ארצות אפריקה יישארו בפיגורם הנוראי, זה יהיה המצב מעתה ולעולם ועד ולנצח נצחים. אבל מה זה נוגע אלינו? לנו זה לא מזיק, אם הם מפתחים שם בחקלאות. לנו זה לא מזיק, כל מי שחושב שעדיף אויב עשיר על פני אויב עני. אני לא חושב ככה, אבל זה עניין של טעם אישי. אני מעדיף שהאויבים שלי יהיו עניים, חולים, וכמה שיותר מסכנים, ולא עשירים. לא, אבל מנקודת מבט, נניח רגע, ההסכם השלום, נגיד, זה לא שייך, לא שייך. אין שם שאלה. בנקודת מבט החימוש, זה גם לא שייך. זה שמצרים, נגיד, נעשית מדינה יותר מפותחת, זה יכול להיות לא רק בפיתוח חקלאי, זה יכול להיות גם פיתוח תעשייתי. נכון. כמה שאני מבין, סודן הולכת לכיוון התעשייתי, וגם מדינות המפרץ. כן. זאת כוונה, ואין לזה באמת קשר ישיר לשלום, פרט לזה שהעיתונות המצרית טוענת שכל הסכר הזה באתיופיה, הם הרי מאמינים לתעמולת הכזב, שהסכר הזה גודע את מקור חייהם, והם טוענים שזה קונספירציה ישראלית. ישראל נותנת... בין היתר, ישראל נחשבת למדינה של חקלאות מתקדמת. נכון. ואנחנו, כמה שאני מבין, עוסקים הרבה בייעוץ ובתמיכה במפרץ ובסודן. אכן. לגבי מצרים, אנחנו גם כן שם עוסקים בעזרה של ידע חקלאי. אז זהו בדיוק הסיפור. מצרים היא ארץ ש... היינו יכולים הרבה מאוד לעזור לה, בגלל שיש לנו ידע בהתפלה ובהשבחה והשבה של מים וכל מיני קונסים כאלה. לא רק מים, גם לגבי, אתה יודע. גם חקלאות, בגידולים, אנחנו יודעים. אז כל עוד שלא החזרנו את סיני, אז אנחנו עשינו את מיזם תל אל כביר, אנחנו עזרנו למצרים לפתח אדמות בשטח ניכר באזור שממערב לישמעאליה. אבל ברגע שהם קיבלו את הגרגר האחרון של אדמת סיני, אז כל החברים הנכבדים שלנו התבקשו בצורה מנומסת יותר או פחות לעזוב את אדמת מצרים הקדושה. ומאז הברכיים של כל מנהיגי ישראל, זה כבר 45 שנה, זבות דם מרוב תחנונים למצרים, בואו תעזרו במומחים שלנו. אנחנו טובים בהתפלת מים, אנחנו טובים בחשמל, בואו תעזרו בנו. ומשום מה, כל הפרויקטים האדירים שאתה רואה, לא תמצא שם קמצוץ של פירור של מומחי ישראלי. הכל הם עושים
בכוונת מכוון, לא רוצים, אני סיפרתי לך בהרצאה הקודמת שהם גם לא מוכנים למכור לנו אפילו את החול הקדוש של סיני, אדמת הקודש לא תימכר. עכשיו אם אני מסכם את הסיפור, אז אם אני רק מסכם, עם סעודיה אין לנו יחסים ואין לנו שלום, אבל אנחנו עוזרים להם בתחום החקלאי. אינני יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני פשוט לא יודע. אבל אני לא יודע. נגיד למדינות המפרץ אנחנו עוזרים, ויש... אין לי מושג, אני לא עוקב אחרי זה, אין לי מושג. אני יודע רק שאנחנו עזרנו והכנסנו שיטות חקלאיות של המטרה וכן הלאה, בזמן שהיה תהליך של השבת סיני למצרים, וזה נחתך ברגע שהם קיבלו את הפירור האחרון של סיני. אין היום שום מיזם רציני, לא בתחום החקלאות, לא בתחום ההתפלה, ולא בתחום ייצור החשמל, שאנחנו טובים בזה, כלום, וכל מיני גידולים חקלאים, שיטות חקלאיות, גורנישט, נאדה, לא רוצים... מי עוזר להם, או שהם עושים את הכל לבד? לא, לא, עוזרים להם, למשל, הם עוסקים הרבה במכוני התפלה קטנים, אמרתי לך, למי שתייה. הרעיון המצרי הוא לא מכון התפלה גדול, ארצי או לאומי, אלא לכל עיר ולכל כפר יהיה איזה מכון התפלה בהתאם לכמות התושבים. ככה למשל, מקימים מכון התפלה קטן בנואבה. זה לכל התיירים שבאים לנואבה, ויש מכון התפלה יותר גדול בשארם א-שייח, ויש מכון התפלה גם כן קטן כמובן, באטור, ויש מכון התפלה באבו רודס, סליחה, לא באבו רודס, באבו רודס, אני לא זוכר ש... ומי בונה להם? מי בונה להם את זה? בעיקר הספרדים, אבל לא רק. ספרדים. כן. טוב, אם אני מסכם את ההרצאה, אז א', סכר התחייה לא מהווה איום קיומי, וצבא מצרים בכלל לא משקיע מחשבה לאיזושהי מלחמה כוללת עם אתיופיה. מצרים עוסקת בצורה נמרצת לפיתוח שטחים מעובדים חדשים כדי להסיר את תלותה באספקת גרעינים בעולם. מיזמים אלה הם פצצת זמן ביחסיה של מצרים עם המדינות השוכנות לאורך הנילוס. כמו שאתיופיה התמרדה ואמרה לא עוד, היא בנתה סכר, מחר עוד כמה מדינות יכולות לעשות את זה, ואז מצרים תהיה בצרה, היא תצטרך באמת להילחם עם חצי מדינות אפריקה. ולפי מה שאמרת קודם, לנו זה אינטרס שלנו, אנחנו דווקא מעוניינים בזה, שהיא תסתכסך עם מדינות אחרות. יכול להיות, כל זמן שהם עסוקים במלחמה במקומות אחרים, לנו זה עוזר. לעת עתה הם לא עסוקים במלחמות במקומות אחרים, בוודאי לא בגבול הדרומי, וגם האגדות שאנחנו לא דיברנו עליהן, אולי נדבר בהמשך, האגדות על סכסוכים שכמעט על סף אש בין מצרים ללוב, אין בזה הרבה ממשות, חוץ מפטפוטים כאלה בעיתונות או וכן הלאה. אבל אני רוצה להמשיך, יש להם אינטרס עליון לשמר את הפיגור של כל מדינות אפריקה. עכשיו, בהחלט אפשרי, אני לא מוצא מכלל אפשרות, שמצרים לא תשלים על הקמת הסכר, ותעשה איזשהו משהו לשבש את זה. למצרים יש פעולות רבות, אפשרויות רבות, כולל פעילויות צבאיות כירורגיות. אני רוצה להזכיר למאזינים, שיש לנו אויבת בשם איראן, והיא מנסה לייצר פצצה גרעינית, וכל פעם אנחנו שומעים שאיזה מדען נהרג, וזה מת, והוא נעלם. יש כל מיני דברים קטנים, שזה לא צריך לקנות נושאת מסוקים, לא צריך לקנות טנקים, אבל בהחלט יש עבודה לשירותי הביטחון לגרום לכך, ואני לא יודע אם יש קשר, אבל בכל מקרה, שאתיופיה התחילה להקים את הסכר, פתאום, אני לא יודע אם זה פתאום, באמצעות המצרים, החלק הצפוני של אתיופיה התמרד, ואז השלטון המרכזי באתיופיה עסוק במלחמה עם החלק הצפוני שמתמרד, ולתתה העסק עם הסכר מדשדש.
אני לא יודע מי עומד מאחורי המרידות האלה, אבל אולי למצרים זה חלק מהפעילות הקטנה שלה. ואני בכל מקרה חושב שהאפשרות שמצרים תהרוס את הסכר יהיה פחות סבירה. סודן היא השחקן המרכזי בכל ניסיון לפתור את הבעיה. סודן צריכה להחליט האם היא מעדיפה את החשמל או מעדיפה יחסים טובים עם מצרים על חשבון החשמל, ומצרים תפצה אותה באיזושהי דרך. כרגע יש הפיכה שם, העסק כולו על גלגלים, וכרגע זה לא מעשי. ואני ממליץ לחוקרים, לעיתונאים, באקדמיה ולא באקדמיה, שקצת יעיינו בצילומי לוויין, וקצת ישפרו את הנתונים שהם משווקים לקהל הקוראים או המאזינים שלהם. כן, אני מניח שעיתונאים לא יותר מדי מתבוננים בצילומי לוויין, אבל... שיתחילו, ואם לא, שישלמו לי. בסדר, אבל למה אתה קובע שחוקרים מהאקדמיה לא משתמשים בצילומי לוויין? יכול להיות שכן? אני רואה את המחקרים שלהם, אני רואה את המחקרים שלהם על אתיופיה, הם מספרים בכל... זה דוקטורים, פרופסורים, אני לא יודע אם פרופסורים, אבל דוקטורים, שיש להם קתדרות, והם מפרסמים בעומר, בשיר, ביוטיוב, על מצרים מתייבשת, ומצרים בסכנה קיומית, ואוי אוי אוי, אוי אוי אוי, תחזיקו אותנו, מי יודע מה יקרה, אוי אוי אוי. מי שרוצה יותר נתונים, מה שאמרתי בהרצאה הזאת, יש לי אתר אינטרנט, זה הקישור אליו, זה התמונה שמי שפותח אותו, ואני כמובן שמח לכל מי שקורא ומתעניין לדעת לעומק, כמו שאורי אומר, במתרחש באזורנו. אני מודה לכולם על הצפייה וההזנה. תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.